אז רציתי לעשות לכם משהו שקשור לאהבת הבנים. כן? כנגד אהבה הבנים דיברה תורה, ברוך הבא. אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, ואחד שאינו יודע לשאול. אני מקווה בכל אופן שאתם כן יודעים לשאול, ותדעו לו. אם יש לך שאלה להפסיד אותי? אנחנו יודעים לענות. מה שיהיה אומר חזון מלזן. שמעתם על חזון מלזן? כן. אבל שהיום, היום אין כבר בן שאני יודע לשאול. הם שואלים יותר מדי שאלות. היום יש אב שאני יודע לענות. כן. אז כמי לרבה בני לתורה, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, אחד שאני יודע לשאול. חכם, מה הוא אומר? אני מצטער שאני מתחיל את זה עם מישהו יכול להביא לי מים, תגידו לברק. כבר לשיעור שביני. או מים, בוטל, עכשיו, כן. פשוט יש לי, שאני מדבר, אז יש לי בעיה. אה, הנה, זה לא צריך. רגע, הביא את המשילים? לא פשוט. מה, אני אשתה את זה? לבדתי על הברק אם להסכים להקלטה, תראית אני לא אוהב את ההקלטות, אבל אם זה יכול לעזור בשביל לעבור משלושה מיליון לארבעה מיליון. נראה לי טוב זה מקליט, נראה לי שאם הרב יושב יעשה טלפון, זה סיכוי. כן, אז חכם מה אומר, מה העדות והחוקים המשפטיים של הציבור השם ילכינו אתכם? ואף אתה אמור לו כי לכות הפסח, אין מבחינים אחר פסח ביקורנו. אחר כך השם הוא אומר, ותם הוא אומר, נגיע לזה עוד מעט, ושאני לא יודע לשאול עד ותעשו, כן? אז אני מתחיל עם החכם. חכם הוא אומר, מה ידעו לחוקי המשפטים, אני ציבור השם לפינו אתכם. עכשיו, אני לא רוצה להיכנס לנושא הזה, איך ההגבלה בין מה שכתוב בהגדה ומה שכתוב בפסוקים. יש מהר"ל ארוך על זה שמדבר, אני לא רוצה להיכנס ל... הנושא הזה, אני מתייחס להגדה כמו שהיא, כן? אז כשאומר כנגד ארבע בנים, הכוונה שהתורה דיברה על אבות ובנים. זה הכל בנוי על פסוקים שיש פה דיאלוג, דו-שיח בין אב ובן, כן? אז חכם שואל, מה ידעו את החוקים המשפטיים? ואמרת להם, לא, כי לכות הפסח, הם מבטיחים לך פסח וכמו. אני רוצה להביא לכם, לפניכם, ארבע פירושים. מה זה התשובה, אין מפטירים אחר פסח מקמות שלוחון, הוא מובן כלל בקונטקסט של מה שהוא שואל. הוא שואל, רבה רק יהיה לך משהו להגיד לבנות, לא היה אף לבן. מה זה התשובה, בן חכם, יש לך הרבה חכמות גם כן. כן, ברור כסף. אז... זה לכל לא מובן בכלל מה הקשר בין מה שהוא שואל ומה שאומרים לו, אין מפטירים אחר פסח ותרומה. אז אני רוצה להגיד לכם ברמות. הרמה הראשונה הפשוטה, שאין מפטירים אחר פסח ותרומה, זה פחות או יותר, אני אומר פחות או יותר, כי לא לגמרי, אבל זה ההלכה האחרונה במסירי פסחים, שכתוב, כן? הם מפטירים אחר פסח, כלומר יש עוד כמה דברים קטנים בהמשך, עוד משנה, אבל כללית, נגיד, זה נוטה לסיומה של מסירי פסחים. אז כשכתוב, אף אתה אמור לו, הכוונה שאף, אף אתה אמור לו, זה לא שאתה צריך רק להגיד לזה, אלא תלמד איתו כל מסירי פסחים עד שתגיע למקום הזה, שהם מפטירים אחר פסח ותרומה. עכשיו דבר שוב, דבר שמעתי פעם מוקם מהדוד שלי, רב מנחם, דוקטור מנחם רוטנברג, שהוא אמר שבאף, המילה באף היא מאוד חשובה פה, באף אתה אמור לו, זאת אומרת, תגיד לו, אל תסתפק בזה, כן?
זה לא תשובה לשאלה שלו, אלא ואף אתה, הוא שואל, הוא רוצה להבין כאן מה קורה פה עם כל המצוות שיש לנו בפסח, אז תלמד איתו כל המסנת עד שתגיע למקום הזה שניהם מפשירים אחר בסביב לנו. קצת במובן הזה, או בהרחבה של המובן הזה, שמעתי פעם מורי ורבי בעל הסחידש, הרב יחיאל יעקב מיינברג, שמישהו פעם אמר לי שאם אני לא מצטט שלושה אישים בשיעור, אז השיעור שלי הוא לא שיעור, כן? זה הרב מיינברג, מורי ורבי, נכנסה לי שברכה, ואחר כך חזן מלזיים. כן, ואחר כך הרב אשכנזי, כן? אז חזר מלזן כבר אמרתי לכם, עכשיו הרב איינברג, ואחר כך יבואו גם כן הרב אשכנזי, כן? אז בקשר לרב איינברג, הוא אמר שיש, יש, במחילתא על הפסוק, היה כי יאמרו עליכם ונלחם מה העבודה הזאת לכם, כן? אז יש במחילתא מחלוקת. יש מי שאומר, זה בשורה טובה, נתבשרו ישראל, שיהיה להם בנים. כבר להם, זאת אומרת, לא רק שיהיה להם בנים, אלא שיהיה בנים שמורים, שיהיו שאלות וזה. יש מי שאומר, בשורה רעה, נתבשרו ישראל, שעתידה תורה להשתקח מישראל. נכון, זה לא מובן. בנים שואלים שאלות, זאת אומרת, עתידה תורה להשתקח מישראל. איך אתם מבינים את זה? עתידה תורה שישתגר מישראל. למה? בגלל ששואלים שאלות? אז אל תשאלו שאלות, אחרי תגידו שאלות. מה זה עתידה תורה? אז הוא אמר, אני חושב שהוא אמר את זה קצת, זה היה שיעור שלכם בישיבה, בישיבת הצחיים במונטרן, ביותר במונטרן. אז הוא אמר, אני חושב שהוא אמר את זה קצת בקיצוניות. אבל הוא אמר, שאחד שלומד בישיבה, אז יש לו קושיות. מה זה קושיות? זה לא קושיות פילוסופיות. מי ברא את העולם? למה ברא את העולם? לא, קושיות יש לו. על הרמב"ם, על השבסריה. והוא, הילד הזה, במקום להשקשות קושיה על השבסריה ועל הרמב"ם ועל רב חיים מבריק, הוא שואל שאלה מה המשמעות של המצוות. זה סימן שתראות לך מישראל, מישהו חושו, מונח, כן, ממש לפני ולפנים בתוך התורה, זה סוג השאלות שהוא שואל לסוג אחר. הוא לא שואל למה ניתנה תורה, למה כשבוך הוא, מי ברא את העולם, כן, הוא שואל קושיות על השאלה ישראל, כן, אני זוכר שמה, סגנון איך שהוא התבטא, הוא אמר, במקום להקשות קושיה על השאלה ישראל, הוא מקשה קושיה על הריבונו של עולם, כן. ככה הוא התבטל, כן. אז אני לא בטוח שהוא באמת התכוון לזה, כי באמת הוא חשב שחשוב לשאול שאלות עקרוניות, מהותיות, ולא רק שאלות בלמדנות. אבל כן, אז אומרים, אז תלמד איתו הלכות הפסח, וייעלמו השאלות האחרות, כן. כאילו ככה, לא. זה בכל אופן הפירוש הראשון, ואהבת האמורות הלכות הפסח, תלמד איתו כל הלכות הפסח עד שאתה מגיע להם הפכים אחר פסח בקומן, אוקיי? וואן. עכשיו, פירוש שני. המשמעות של הם מפתיעים אחר פסח בקומן, אתם יודעים למה? למה הם מפתיעים אחר פסח בקומן? כדי שישאר את הטעם המצא. כדי שישאר את הטעם של המצא. זה לא בדיוק המצא, זה היה קומן פסח, אבל אנחנו היום במקום קומן פסח עוקים את המצא כפי קומן. אז אין מפתירים אחר הפסח, אחרי שאכלת קורבן פסח, אז לא צריך להגיד אפיקו מנטו, תוציאו סוגים שונים של פירות ומטעמים, כי אנחנו רוצים שהטעם של קורבן פסח יישאר. עכשיו, השאלה של החכם, מה העדות והחוקים והמשפטים, אשר ציבה שמלכים לכם, זה בעצם בשביל, למה ממשיכים את זה? היה פעם אחת, למה צריך כל במשך אלפים בשנה להמשיך את הסיפור הזה. אז מה שעונים לו זה שכמו שהפסח
שהקדוש ברוך הוא פסח לבתי בני ישראל במצרים, כן? זה היה פסח שהגורל שהיה כל הבחורות המצרים לא חל על בני ישראל, הוא פסח לבתי בני ישראל. אז תדע לך שזה לא דבר שהיה חד פעמי, אלא זה דבר שנשאר לאורך הדורות. כן? לאורך ההיסטוריה כולה, הגורל שהיה הגורל של כל עמי העולם, פסח לבתי בני ישראל. אנחנו עדיין קיימים. כל אומות העולם עלו על סולם ההיסטוריה וירדו. עד כדי כך שיש מדרש שאומר שכשהיו המלאכים עולים ויורדים, אתם יודעים, בחלום של יעקב. אז הקדוש ברוך הוא אמר ליעקב, תעלה. אז הוא אמר, לא, אני לא עולה. כי אם אני אעלה, אני גם ארד. כן? זאת אומרת, שהוא הבין שמי שעולה על סולם ההיסטוריה, מגיע הזמן שהתקופה שלו נגמרת. כן? אנחנו מרגישים, זה היה רומי, וזה היה יוון, וזה היה כל האימפריות הגדולות שעלו על אומת הישראל, בסופו של דבר היה אותו. אז לא, אני לא רוצה לעלות, כי החטא מכנה רגע. אז הקשבור הבטיח לו שהוא ילד ולא ילד. אבל בכל אופן, מה שהיה זה שהגורל של עם ישראל פסח על בתי בני ישראל. אז זה התשובה. אין מפטירים אחר הפסח, וכמובן שאנחנו רוצים, אנחנו מכירים בזה שהגורל שהיה גורלם של כל עמי עולם, הוא פסח על בתי בני ישראל. מכירים את הסיפור שהגיע, זה גם כסיפור של חזן מלזן, שהגיע פעם קבוצת תיירים במצרים, ביקחו שם פירמידות, והגיעו אז יש שם מומיות, אתם יודעים מה זה מומיות, כן? אז יש מומיה של הפרעונים, אז יש שם מומיה של רמזס שתיים, אחד מפרעונים של מצרים. אז היה בקבוצה הזאת אמריקאית, היה יהודי אחד. אז כשהמורה דרך אמר, זה המומיה של רמזס שתיים, אז הוא פרץ בצחוק. במשך כמה דקות אי אפשר היה לעצור אותו, כן? אז הוא אומר, מה אתה כל כך צוחק? אם אני חושב על זה, אותו רמזס שתיים, לפי המסורת, זה היה אותו פרעה שביקש להשמיד ולהרוג ולאבד את בני ישראל, זה זרק את כל הזכרים לעירו. ואם אני חושב רגע איפה הוא נמצא ואיפה אני נמצא, איך אני יכול שלא לצרוך, כן? אז כבר הבאתי לכם את החזון מלוזן עוד פעם, כן? בכל אופן, זה הגורל של ישראל, שהוא שונה לחלוטין מכל הדברים שאתם מפקירים אחר בזווית אמן. הטעם של פסח נשאר לעולם ועד. מה שקרה במצרים, שהקדוש ברוך הוא פסח על בתי בני ישראל, לאורך כל ההיסטוריה כולו, הגורל של כל העמים פסח על בית ישראל. כן? הוא נשאר קיים לעולם ועד. סליחה, הייתה שאלה? לא, זהו, אז בסוף הצלחתי להבין. מה היה לפני כן שלא היית? לא הצלחתי להבין איך זה מתבטא בזה שרוצים לשמור את הטעם, ואז הצלחתי להבין הטעם של הפסח שנשאר. מהלך שלישי. בינתיים אמרנו מהלך ראשון, אין מפתיעים אחר פסח וכמובן שימנתי איתו את כל הלכות הפסח עד שאתה מגיע להלכה האחרונה, כמעט האחרונה. פירוש שני, שהוא רוצה לדעת למה אנחנו צריכים להמשיך מה שהיה אז, אז אומרים לו, תדע לך, שהטעם של אז המשיך לאורך כל הדורות. מה שקרה אז, שהוא פסח על בתי בני ישראל, כן? זה פסח לאורך כל ההיסטוריה כולה, ולכן אנחנו מחויבים לשמר את זה, כן? איך זה קשור אבל להלכות הפסח? איך זה קשור לתירוץ השני להלכות פסח? כן, הרגע זה לא כל כך להלכות פסח, אלא תימן איתו את הטעם. כן. אחת מלכות פסח, תימן את הכלי הלכות הפסח, אבל הלכה אחת מיוחדת שהיא עונה על השאלה שלך, זה מפתיעים לך פסח בקומן. שאלה שלישית, או יותר המהלך השלישי. המהלך השלישי זה להדגיש את מה שהוא שואל, מה העדות והחוקים והמשפטים. יש לכם פה עדות, חוקים, משפטים. אנחנו די כללית, יש בתורה מצוות של עדות, שבאים להעיד על ההיסטוריה שלנו, יש מצוות שהן גדר חוקים,
כמו האדומה שקראנו בשבת, כמו שעת נס, ויש מצוות שהם משפטים, כמו בימן נפלה לבור, שצריך לשלם לה... כן, היה לי שיעור מאוד מעניין ביום ראשון, הייתי בצפת, ויש שם ארגון שנקרא נפש יהודית. שמעתם על זה? לא. שהם מארגנים שיעורים בשביל סטודנטים. אז מינו אותי, שם יש, בצפת יש סטודנטים לרפואה. אתם יודעים שבצפת יש סטודנטים לרפואה משנה רביעית. זאת אומרת, אלו שגמרו 3 שנים במקום אחר, בעיקר זה בחוץ לארץ, אז כי לפעמים לא מתקבלים פה, אז לפעמים רוב הפעמים לא מתקבלים, זה כמעט בלתי אפשרי להתקבל לרפואה. אז זה לא דווקא עניין של כישרון, זה כל מיני גורמים שנכנסים כל החפון. בכל פנים, אז יש ארגון שנקרא נפש יהודית, שמארגנים שיעורים בשבילם. כן, אז ביקשו ממני לתת שם שיעור, זה היה ביום ראשון בשעה 5, היו כ-15 סטודנטים וסטודנטיות, ודעתי שיעורים על זה. כשמארגן קיצר אליי, אז אמרתי לו, אני אלמדת משהו על פסח, ודעתי מה ניתן דברים יותר מדי מעשיים, אני לא יכול לך. תלמד איתם משהו על המשפטים. כן, בסדר, אני רגיל ללמד משפט עברי, אפילו בצרפת, בסדר, נתתי להם שיעור על המשפטים, ואני נדהמתי מההתעניינות שלהם, כן, דיברתי איתם על ארבעת השומרים, כן, שומר חינם, שומר שכר, סוחר, שואל, כן, ממש נדהמתי, ניסיתי לקרב את זה לשכל וללב, אם כבר אני מלמד נושא במשפט, שזה גם כן, אבל ממש השכם ישראל שיש באמת אנשים כאלה, שממש אנשים רחוקים מכל דבר, כן, אבל מרגישים שיש להם נפש יהודית, ורוצים לדעת ולהבין את זה, כן, בסוף השיעור אמרתי להם, לא יודע מתי ניפגש או לא, אני רוצה שרוצים שהרב יבוא עוד פעם, כן, כן, איך הגעתי לדבר על זה? משפטים. אנחנו לא נדבר על העדות. כן, אז עדות, חוקים ומשפטים, זה עדות, זה העדות של ההיסטוריה שלנו, חוקים ומשפטים. משפטים, שור שנגח את הפרות. אז אפשר לומר שעדות, חוקים ומשפטים זה לא רק מתבטא ב... כללית במשפטי התורה, אלא בתוך קורבן פסח עצמו יש בו עדות, חוקים ומשפטים, מי יודע להגיד לי? בתוך מצוות של קורבן פסח יש עדות, חוקים ומשפטים. זה החידוש הכי גדול שיש בשיעור כאן. איפה יש פה בקורבן פסח? קורבן זה חוק. אני מדבר על קורבן פסח, זאת אומרת, עצם הקורבן זה חוק. כאילו, לזרוק את הדם. קורבן פסח ספציפית שאפשר כל רגע לסנן. מה? חייב קורבן פסח? אני מתייחס לקורבן פסח בגלל שזה התשובה, אם מבטיחים אחר פסח אפי קורבן. אז... כן, אני יכול לחשוב על עדות שאולי הגעת לבנך, שזה היה לגבי קורבן פסח. כן, מה החוקים? מה החוקים? כאן נתקל לי. אני טוען שבתוך קורבן פסח עצמו יש עדות, ויש חוקים, ויש פרטים. עדות זה הכי פשוט. יוצא מקורבן פסח, זה עדות, זה נלמד. זכר יציאת מצרים. זכר יציאת מצרים, שגורל פסח הבתי בני ישראל, כן? החוקים. זה עדות, חוקים. יש חוקים שצריך לעשות לנו צלבי. תגיד דוגמה של חוק בקורבן פסח. לעשות אותו צלבי. או לשמור את הרזמה. או לא תתירו ממנו. ועצם לא ישברו בו, זה ממש חוק. יש כאלו שמנסים קצת להסביר את זה, או מי יש מנסה, אבל פשוט זה שעשו לשבור, מה אכפת לך שתשבור?
בעצם, כן, זה חוק רגיל. לכל השאר. דרך אגב, כשאני אומר חוק, אני לא אומר שאין לזה הסבר. כן? בסופו של דבר, כשברוך הוא יודע את ההסבר. אבל אנחנו באופן ראשוני לא מבינים את זה, למה? למה עצם זה ברור? נביא דוגמה של משפט בתוך קורבן פסח. על חוק הייתם יכולים גם להגיד נותר, כן, מה שנשאר עד הבוקר, יש לסחוף, כי יש לזה הסברים גם כן, אבל עצם לשמור את זה, זו הדוגמה הכי טובה של חוק בתוך קורבן פסח. עצם הקורבן פסח זה עדות, כן? זה עדות למה שקרה במכת בכורות. עכשיו, בתוך קורבן פסח יש כל מיני חוקים פנימיים, אז כדוגמה, עצם לא לשמור בו זה חוק. תנו לי דוגמה של משפט. מה? מתימנים על... ככה תאכלו אותו, כאילו להיות מוכנים. נאכל בבוקר. כן, אם כי הוא לא מדבר דווקא על פסח מצחיים. שהוא שואל לחכם, הוא לא מדבר דווקא על פסח מצחיים, הוא מדבר על פסח דורות. עכשיו פה אין מה לחכם. זה דוגמה יפה שאמרת, אבל זה... אם אנחנו מבינים שהחכם פה שואל שאלה כללית, כן? למה יש פה עדות, חוקים או משפטים, כן? כללית בתורה, ובבחד מקום הפסח, יש בזה גם עדות וגם חוק וגם משפט. איזה משפט יש בחוק הזה? איך אנחנו פה מגדירים משפטים? מה? משפטים? משפטים זה דברים שיהודי שהתורה כתבה את זה, אז ככה הגמרא בעצמה מגדירה בסרט יומא, אני לא טועה. מה זה משפט? משפט זה יהודי שהתורה הייתה מחוקקת את זה, אז אנחנו בשכלים היינו יכולים גם להגיע. הרגל הזה, כן. בעוד שחוק זה דבר שאילולי שהתורה כתבה לא היינו מגיעים לזה, כן. עכשיו המשפט, מי יכול להגיד לי דוגמה של משפט? אולי שאוכלים את זה ביחד? בחבורות. יפה, דוגמה יפה של חבורות, שהאוויר שומע שהתורה מתחילתה, מראשית התאבותו של עם ישראל, רצה לקבוע שעם ישראל בנוי על חבורות, חבורות, חבורות. חבורות זה בעצם משפחה, כן. כן, אנחנו עם שבנוי על משפחות, מקדשים את המשפחה. משפחה זה דבר מאוד מאוד מרכזי בעם ישראל. זה קיים בכל אומות העולם, אבל אצלנו המושג של משפחה זה דבר מאוד מרכזי וחבורות. כן. עכשיו, יש בתוך מה שאמרת מצוין, בתוך מה שאמרת יש מצווה מיוחדת, ואם אימת הבית מיות נישא, אז ולכך... צריך לצרף חבורה אחת, צריך לצרף עוד משפחה. מה הכוונה אם אתה בית מיות נישא? כיוון שעשי אתה חייב לגמור אותו מתי? עד הבוקר. עד הבוקר. אז לפעמים אין מספיק אנשים בשביל לגמור את זה, אז תצרף איתך עוד חבורה. מה הרעיון בזה? יש פה רעיון נפלא. יש פה רעיון נפלא. זה לא שני, זה אוויר שעוד נפלא. אז אם זה השני, זה לא היה נפלא, אבל זה אוויר, זה ממש פילי פלוי. מי צריך את מי? המשפחה הקטנה, בדרך כלל אם זה משפחה גדולה של 12 נפשות, כן? יש לי בן אחד שיש לו, בלי אין לבא יש לו 13 נפשות, זאת אומרת, הוא ואשתו, כן? אז יש משפחה גדולה, היום זה גם כן נקרא משפחה קטנה, כן? מכירים את הסיפור שאחד נכנס לאוטובוס עם הילדים שלו, והיו לו 8 ילדים, והם עשו רעש באוטובוס. אז הנהג אומר לו, פעם הבאה תבוא רק עם 4.5, ואני באתי עם 0.5. כן, אז עדות, חוק ומשפט, כן, אז מה זה פה? אומר רב הירש, מי צריך את מי? זה משפחה קטנה שצריכה את המשפחה הגדולה, נכון? המשפחה הקטנה שלא מספיקה היא עצמה לגמור את זה, אז היא צריכה את המשפחה הגדולה. זאת אומרת, מי צריך את מי? האם העשיר צריך את העני, או אני צריך את העשיר? אני צריך את העשיר, אבל העשיר צריך את העני כדי לקיים את המצווה. מי זה העשיר פה? העשיר זה המשפחה הגדולה. לא, העשיר זה המשפחה הקטנה.
כן, עשיר תרתי משמע, כי היום בדרך כלל העשירים זה משפחות קטנות, כן? אבל האוויר שומע שהוא עשיר בגלל שיש לו, מי זה עשיר? שאחד שיש לו יותר מדי. יש לו מרתק, יש לו סל גדול, הוא לא יכול לגמור אותו, אז הוא כנראה הוא עשיר. אז הוא נזכר. אז זה בא להגיד לנו שהעם היהודי הוא בנוי על זה שלא העני זקוק לעשיר, אלא העשיר זקוק לעני. בשביל לקיים את המצווה, בלי אני הוא לא יכול לקיים את המצווה. וכי אומר החזן מלוזן, שמעתם על החזן מלוזן, כן? היא אומר שתשעה רוטשילדים, שמעתם על רוטשילדים, אז תשעה רוטשילדים זקוקים לפעמים לקפצן אחד בשביל להשלים את המניין. אתה יכול לכתוב ספר שלים, רק על המשפט הזה. תשעה רוטשילדים זקוקים לשנור אחד בשביל להשלים את המניין. אני מספר, חזן מלוזן שפעם הגיע מישהו שאמר, יש כלל שכסף הולך לכסף. שמעתם פעם על ה... אמרתי, כלל פסיכולוגי, שבדרך כלל משפחות מתחתנות, אז בדרך כלל עשירים מסתדחים עם עשירים, עניים עם עניים. אתם מכירים את הביטוי הזה, כסף הולך לכסף. אז היה אחד שאמר, נו, כסף הולך לכסף, אז הוא עלה לגבעה מעל ה... בית של רוטשילד, הוא תלה מטבע עם חוט, ותלה את זה על הגבעה, ואמרנו, כסף הולך לכסף, ככה הכסף של רוטשילד יבוא אליי. מה קרה? החוט נקחה מהמטבע שלו, נפל אצל רוטשילד, כן? אז זה אפשר כסף הולך לכסף, שגם הכסף... תודה. גם הכסף של העניים הולכים לרוטשילד, כן? אז... זה משפט, כן? העם ישראל בנוי על חבורות חבורות, וגם החבורות האלו בנויות בצורה כזאת שבעצם מי שנזקק, זה לא אני שנזקק לעשיר, אלא העשיר נזקק לעני בשביל להשלים את המצווה, כן? אז יש לכם דוגמה של משפט, כן? עכשיו, מה התשובה? כן. אפשר לראות את רעיון, זה אומנם זה לא אוכל דור היטאי, כמו לא להותיר, אבל לא להגיד גם הסבה. אולי מה? להגיד שגם הסבה היא כביכול סוג של משפט פה בסיפור הזה. בגלל שבעצם... כמו שהולכים על הסובה, אתה מתכוון? אה? לא, הסבה שצריך להסב. אה, הסבה. כי כל העניין פה זה חג של חירות. כל מה שחוגגים פה זה כי יצאנו מצווה. אוקיי, זה גם דוגמה. אבל הסבה זה לאו דווקא על מה פסח, זה גם על מצב. לא על מרור, אלא גם על מצב, כן. אני עשיתי כל דבר שזה קשור לפסח, לקורבן פסח, כן? שבקורבן פסח בעצמו יש לך עדות, ויש לך חוקים, ויש לך משפטים, כן? אז מה אומרים לו? ואף אתה אמרו לו כי לכל הפסח, הם מפנים על חמסה בקורבן. אמרנו, זה להשאיר את הטעם של פסח, להשאיר את זה בפה. אז אני שוב לוקט באותו רעיון, שגם ההיסטוריה היהודית, יש בה עדות, ויש בה חוק, ויש בה משפט. אה, זה אותו כמו הרעיון השני? השני זה היה אופן כללי, פה אני מתייחס, השלישי בעצם משלים את השני. פה אני מתייחס באופן יותר פחתני לעדות, חוקים ומשפטים. הוא שאל, למה צריך עדות, חוקים ומשפטים בקורבן פסח? ואף אחד אמר לו, את ההלכה האחרונה של קורבן פסח זה השאיר את הטעם, כי תדע לך שגם בהיסטוריה היהודית יש עדות, ויש חוקים, ויש משפטים. העדות בהיסטוריה היהודית, עדות היא לכל באי עולם שהשכינה שורה בישראל. אתם יודעים איפה זה כתוב? מי יודע? על איזה מצווה זה כתוב? עדות היא לכל באי עולם שהשכינה שורה בישראל? אה, אתם בטוחים ממני. מה? עדות? עדות היא ששכינה שורה. אני אומר לך על המנורה. המנורה במשכן, עדות היא לכל באי עולם שהשכינה שורה בישראל. אם אתם רוצים להכין את הרעיון, עצם
קיום של עם ישראל לאורך הדורות היא עדות לכל באי עולם שהשכינה שורה בישראל. כלומר, קורבן פסח אנחנו, בקטן אנחנו עושים מה שבעצם קורה בהיסטוריה בגדול. יש בו בחינה של עדות, עצם העובדה שעם ישראל מתקיים לאורך הדורות כולם, זה עדות. שהשכינה שורה בישראל ולכן עם ישראל והופך להיות לעם נצחי. כן? אחר כך יש בחינה של חוק. מה החוק? עצם ש... עצם, קיומנו בעולם זה חוק. שהגויים יכולים לבלוע את הגלולה, כן. שאנחנו עדיין קיימים, כן. סיפר החזון בילוזון שכמו לימד, שהוא נתן איזה הצעה לפני גויים, אני כאן הצעה לבר, מבין לו, ואז מישהו אמר, אתם היהודים? אתם תצאי של אברה מבין? כן, כן. אתם עדיין קיימים? חוק, אי אפשר להבין את זה, כן. זה חוק. ואחר כך יש בעצם קיומינו בעולם ויש בחינה של משפט. אנחנו כרגע לא מבינים את זה. לאט לאט מבינים את זה. אבל יש בחינה של משפט. למה המשפט? כמה מאוד מעניין. המשפט בהי הידיעה זה, לא אני אומר את זה, אריסטוט אמר את זה, שמעתם על אריסטוט. הפילוסוף הגדול היווני, הוא אמר שהיסוד של כל משפט זה קיום ההבטחה. אתה מבטיח משהו, אתה צריך לקיים אותו. זה היסוד משפט. בלי זה אין משפט. היסוד של כל משפט בעולם. אתה הבטחת משהו, אתה צריך לקיים מה שהבטחת. אז היסוד הזה, כן, חץ לא יכול, אתה לא יכול לחיות בכלל, כן? אני מקווה שגם כן אלו הברק, שהבטיחו מיליונים. צריך להגיד להם שזה משפט, היסוד של המשפט זה לקיים מה שהבטחת אחרי זה. כן. לא, אני חושב שבאופן כללי, הרוב, כן. אני קצת לתת להם פוש. אז אמר אריסטוט, היסוד של כל משפט זה קיום ההבטחה. נו, תגידו לי פה, ההיסטוריה היהודית, קיום ההבטחה, איזה הבטחה? שאנחנו פה, באחרון. בפרט לאברהם. שיצאו ממצרים, אבל זה בין אברהם. מה? אברהם אתה מתעלה. יש לו את כל התורה במחשב, הרב. כן. כן. שמור הבטיח לאברהם, לא? ובעצם כל הקיום של עם ישראל לאורך הדורות, זה בעצם הקיום של ההבטחה הזאת. שהבטיח לו בין אברהם. ‫כן ניצאו ברכוש גדול, כן? ‫אז... ‫אז זה יותר, כן. ‫אז רוצה להגיד לכם פירוש רביעי, ‫אבל אני אגיד לכם אחר כך, ‫נחזור, כן? ‫זה חכם, בהמשך. כן? ‫אז קודם כל זה חכם, ‫חכם הוא אומר, אף אתה אמור לא תליחו את הפסח, הם מפחילים אחר הפסח ויקומה, כן? זה כללית עניין של עם ישראל שממשיך לאורך הדורות, אבל זה באופן יותר פרטני, זה עונה גם על העדות וגם על החוקים ועל המשפטים. וכמו שבקורבן פסח יש עדות, חוקים ומשפטים, כך גם כן. בהיסטוריה היהודית יש דברים שהם בגדר עדות, יש דברים שהם בגדר חוקים, ויש דברים שהם בגדר משפטים, כן? אבל מה שצריך לדעת, כי חוק לישראל הוא משפט אלוקי יעקב. בסופו של דבר, מה שבעיניך זה חוק, בעיני הקדוש ברוך הוא זה משפט. בסופו של דבר אנחנו נבין את המשפט רק אחרי שיעברו הרבה דורות. כן? יש דברים שהם בגדר חוק, כי חוק הוא לישראל, מה שבעינינו זה נראה כחוק, הוא משפט אלוקי יעקב. וכאן גם כן ההיסטוריה היהודית היא כולה חוק, אבל בסופו של דבר יתגלה, נבין את הדברים בצורה יותר מעמיקה, ולעתיד לבוא, אנחנו כבר מתחילים להבין קצת את העסק מה שזה. אז איך חשם הוא אומר?
מה, אני אמרתי לרשב, כן, מה שקודש יהיה, בואו השיעור לחכם, רשב, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? לכם לא לא, ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפה בעיקר, ואף אתה הגיע את שיניו. כן? שמעתי פעם פירוש מאוד, זה לא הפשט, אבל זה פירוש מאוד יפה. מה זה, למה הגיע את שיניו? זה ממש למה שאתם יכולים להגיד שבבית מהגדה של פסח. מה זה הגיע את שיניו? תוריד את שיניו מרשע, מה אתה מקבל? רע. תשימו, תקצבו רשע, מה זה מתחיל? רשע, מה זה מתחיל? 570. מה? 570. שיניו, מה זה מתחיל? 366. 366, כן. הקט שינה, תוריד את שינה מרשע, מה אתה מקבל? 204. כמה? 204. 204, נכון? מה זה 204? אחת. צדיק. זאת אומרת, מה זה הקט שינה? תהפוך את הרשע לצדיק. תוריד לו את שינה ותהפוך אותו לצדיק. זה פירוש מאוד מוצא חן בעיניי. זה בעצם התכלית שלנו, זה לא להכות אותו, אלא שיבין מעצמו את התפקיד שלו בעולם. בכל אופן, פי הפשט, הוא אומר מה העבודה הזאת לכם. עכשיו תשימו לב, שעבודה זה תרתי משמע. עבודה, בפירוש התחדש לי ממש התחדש לי עובד. עבודה, יש זידות, זה לא משמעי. עבודה זה עבודת הקודש, עבודת הקורבנות. אבל עבודה זה גם כן עבודה קשה בחומר ובלבנים. אז הוא משתמש בביטוי עבודה, אבל הוא משתמש בזה בשביל להוריד את הדרגה העליונה של עבודה, והוא אומר, זה... מה זה העבודה הזאת? מה העבודה הזאת לכם? כן. אותו ביטוי שהוא מבטא את שיא השיאים של דרגה רוחנית, הוא הופך את זה לדבר זול, לדבר... כן, לא להשתמד במילים זולים, אבל בכל אופן זה הנקודה שעולה מתוך הדברים. זה לכם ולא לא, מה העבודה הזאת לכם? זה לא מעניין אותי בכלל. לכם ולא לא. אז זה הוציא את עצמו מן הכלל. ואמר, אחרי זה אמר לו, אבל זה עשה השם לי בתיתם מתחיים, לי ולא לא, אילו היה שם, לא היה ניגל. למה אילו היה שם, לא היה ניגל? הוא היה מת במכת חושך. כי הוא היה מת במכת חושך, כן. כי כללית, הקדוש ברוך הוא עשה את הניסים בשביל שאנחנו נפרסם אותם בעולם. כן? שאנחנו נספר על הניסים ועל הדורות. אבל הוא שצוחק על זה, אז בסופו של דבר אילו היה שם, לא היה ניגל. כן? מעבר לזה, עצם הצחוק שעושה מעבודת הקודש, עושה צחוק, יש בזה בחינה של המלאק, כן? המלאק, אתם יודעים שהמלאק כמה זה עץ? מה זה? 120, נכון? אנשים לעץ, עוד פעם לעץ? כמה? 240. 240? זה גם. זה מאחיה של המלאק. למה לץ פלוס לץ? עכשיו לצי. לץ לבד צריך חבר.
אדם שעושה ליצנות, אם אין לו חוויה לזה, זה לץ, רוטט, זה מלאק. המהות של המלאק, שהוא הופך את כל דבר, הוא הופך את זה לצוחק על זה. כן? קריאת ים סוף וזה, כן? שמעתי פעם רעיון מאוד מעניין מהרב מיכאל הרשקוביץ. אתה יודע מי זה הרב מיכאל הרשקוביץ? הוא רב של אחד מיישובים הגדולים בשומרון. נו, גם רב במרכז הרב, בשעתו למדתי איתו חברותא במרכז הרב, בשעתו למדנו ביחד, חברים טובים. אז יכול להיות שאתה שומע את הרב מיכאל הרשקוביץ, זה יכול להיות. לא צריך להזמין אותו כל הישיבה. להזמין אותו, אבל לא מבין. אז שמעתי פעם ממנו רעיון מעניין שהמגמה של אפיקורסים, המגמה של יהודית, היא אותו דבר, אבל בכיוון הפוך. האפיקורס אומר שהנס בעצם הוא טבע. ומה שקרה, הניסים הגדולים שהיו בקריאת ים סוף למשל, אז הוא ממציא לך כל מיני המצאות, שזה היה המים שירדו, ואיך קוראים לזה נורא? גאות ושפל. כן, גאות ושפל. אז זה רגע בדיוק של שפל, ונסתור את זה בשביל. כן. שטבע, הנס הוא טבע. והיהודי המאמין אומר, גם כן מסכים שהנס הוא טבע, בכיוון הפוך, שהטבע הוא נס. מה שצריך נראה כטבע, הכל זה ניסים. אז בעצם הם אומרים אותו דבר. אבל כל השאלה היא באיזה הסתכלות אתה אומר את הדברים האלה, כן? זאת אומרת, אותו דבר זה, וזה המלט, כן? שהוא הפך את הטבע לנס. זה שבר את הנס לטבע, ואנחנו להפך, אנחנו אומרים שהטבע הוא נס. וזה בעצם הרשע שהופך את העבודה הקדושה, הופך אותה לעבודה קשה, כן? בחומר ולבנים. עכשיו, תמה הוא אומר מה זאת? ואמר זה לא בוחרי אותי אשם המצחים מתעבדים. אם אתה לא יודע להתבטא, הוא אומר רק מה זאת. אז כשדבר אליו בחוזק יד, אז פתאום הוא יודע אולי יותר טוב להתבטא. טוב, יש מה להגיד על זה עם זמן, ושאני יודע לשאול, את פותח לו. למה את, לשום מקיבה, מי צריכה לפתוח את הפה שלה שאני יודע לשאול? האמא? האמא, כן. אבל זה רמז, כן. אז תחזור שנאמר מנחה ביום ובזל שלו, כן. עכשיו יש הערה מאוד מעניינת של הריטב"א. הריטב"א אומר, זה מעניין שאותו פסוק, הגעת לבנך, אנחנו אומרים את זה למי? נו? לחכם, לא? לא, לחכם זה לא פסוק הזה. לרשע. לרשע. והאור זה עשה השם לי וצאתי ממצרים. ואותו פסוק אתה משתמש בזה בשביל השם לא יודע לשאול. והאור זה עשה השם לי וצאתי ממצרים. ופלא, שני ישון מסכים ולא יודע לשאול. אז זה אומר לו פלא, פסוק של רשע. אומר הריטב"א שהמטרה של יציאת מצרים זה שנשאל שאלות. שנתבונן. מי שלא יודע לשאול בעצם, הוא לא יראוי לצאת ממצרים. אם יצאת ממצרים ואתה לא יודע לשאול, לא היית ראוי לצאת, אבל לא רוצים להגיד לו את זה. לא יופי, לא, זה הכל לא. לא כמו שאומר, לא, הוא לא יודע לכם. פשוט לא יודע. אז, אבל רומזים לו. אומרים לו פסוק, שזה הפסוק שאומרים לרשע, כאילו להגיד לו, תדע לך שגם אתה לא היית ראוי לצאת ממצרים. כי יציאת מצרים זה כדי שנשאל שאלות. פירוש מופלא של האחד. עכשיו אני רוצה לסיים עם הרב אשכנזי. הרב אשכנזי אמר, כן? אז, כן, אני לא יודעת כל הסברתי לכם את הדם הזה, אמרתי במהרה, בעיקר באמת התמקדתי על החכם. מה התשובה על החכם עם השם הזה? אני רוצה גם עכשיו בפירוש של הרב אשכנזי להתמקד על החכם. אמר, הרב אשכנזי, שבעצם כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, מי זה הבנים? זה הבנים של אברהם אבינו. אברהם
אמינו יש לו ארבע בנים, מי הם? אברהם אבינו יש ארבע בנים, מי הם? יצחק, ישמעאל, ישמעאל. אליעזר, גם עכשיו הבן שלו. לא. סבי יעקב, גם עכשיו הבן שלו. למה? בניין. כי בני בנים, הרי אין בנים. בניין. אז בעצם, אברהם אבינו יש לו ארבע בנים. וזה כנגד ארבע בנים דברת תורה, זה הבנים של אברהם אבינו. יצחק וישמעאל, יעקב ועשיו. אומרים לנו, תדע לך, שאותם ארבעת הבנים, אחד הוא חכם, אחד הוא רשע, אחד הוא תם, אחד שאין לי לישוע. מי הוא החכם? יצחק. יצחק. מי הוא הרשע? עשר. עשר, עשר. עשר, עשר, עשר. מי הוא תם? יעקב. למה? יעקב, ישתם בשבוע. מי שאין לי לישוע? ישמעאל. ישמעאל, למה? בגלל שזה מה שנשאר. נו. לא שמענו אותו פעם מדבר, אפילו לא שמענו... כי כל התורה כולה ישמעאל הפותח את הפה. וכשמה שאתה אמר את ה... לא, פעם אחת. הוא לא פותח. הוא בוחש. הוא זוכר, אבל כן, אבל לא מדבר. כן? כל התורה כולה יש. ומה יש לו כשהוא אמר את הפרים האלה, אבל אשכנזי כשהוא אמר... ועד היום הוא לא פותח את הפה איתנו, כן? הוא התכוון, הוא לא נכנס לדיאלוג אמיתי איתנו, כן? לא מוכן לשחרר איתנו, כן? היום יש כבר קצת ניסיונות ראשונים ככה של... אבל אם אתה לוקח את ישמעאל במובן של הפלסטינים, כן? למה לפעולה פלסטינים, הדוד שלי היה אומר, האח של הרב, משה בוצ'קו, דודו בוצ'קו אמר שישמעאל היה הפליט הפלסטיני הראשון. נכון שהוא ברח, אמא שלו. כן, אז זה היה הפליט הראשון. אז הם עדיין לא מוכנים להיכנס לשום דיאלוג איתנו. אז בכל אופן, זה שאין לי לשאול, זה ישמעאל. אז הוא היה, אומר, רב אשכנזי ממשיך את ההגדה. יכול בראש חודש, מה זה יכול? אתם יודעים שמיד אחר כך זה יכול בראש חודש. יכול שישמעאל יהיה מוכן לדבר איתנו בראש חודש, בתחילת הגאולה, זה הרי רק טיפה קטנה של הירח, אז הוא כבר מוכן לדבר איתנו? לא. לא אמרתי אלא בשעה שיש מצב ומאור מונחים לפניך, כשיראה את הגאולה השלמה לא תהיה לו ברירה לעשות. אז הוא התחיל לדבר איתנו. אז אנחנו קוראים ניצנים, כן, אבל אני לא מדבר על הוועידה של שרי החוץ שהייתה שם. טוב, אז אני רוצה רק להתייחס פה, לחזור. אם החכם ליצחק, אני אומר שיצחק היא כאן הנקודה שמבדילה ומאחדת יצחק, רק אלא, נכון? אני אומר שבתוך העקידה יש עדות, יש חוקים ויש משפטים. יצחק או לדורות? כמובן, בעצם עקידת יצחק. מבחינה של עדות, זה חוק וזה משפט. העדות שהוא אף פעם... וזה בעצם הפירוש הרביעי, הם מפתיעים אחר בסוף יתומם. כן? אם חכם זה יצחק, אז יש בו יצחק. עדות, חוקים ומשפטים. איך עדות? שלא אף פעם לא יפגם בנו. מזכירים לדורות את העקידה. קיום לעקידה, זה מראה לדורות את מה? את המסירות נפש של ישראל. בעיקר זה מראה לדורות למה הקדוש ברוך הוא בחר. באברהם, הרי זה מלא מדרשים שבאו להגיד למה דווקא אברהם, למה בחדר אברהם. אז היה צריך לנסות את... אברהם בעקידת יצחק, כדי להראות, הבחירה שלי הייתה נכונה. אז עדות היא לכל בעלי עולם, שהבחירה של אברהם אבינו, נמיד שהייתה ביעקב, הייתה בחירה אמיתית. שמוכן ללכת עד הסוף. מספרים, שמעתי מה סיפור מופלא, שבא יהודי לך אתם סופר. ואמר לו, מה עושים את כל כך הזה בעסק מיצחק, עם עקידת יצחק? כל הסליחות כולם.
ערב ראש השנה, הכל הולך מסביב לקהילת ישראל. מה זה? אם הקשבוך היה אומר לי להקים 10 ילדים שיש לי, הייתי כל 10 בקים. אז אמר לו, אתה מסופר? שמילים השונה לא. זה שזה כל כך פשוט בשבילך, זה בזכות הרבה. הוא הכניס את המידה של מסירות נפש בעם ישראל. נתן חיסון. חיסון בכל הדורות שאנחנו מוכנים ללכת עד הסוף עם משהו כזה. כן? אז זה עדות. כן? אחר כך יש בקהילת ישראל בחינה של חוק. לשחוט את הילד. לשחוט את הילד, אבל חוק גדול מזה. יש משפט, מה? שהוא אמר לה, אל תשלח ידך אל הנער. כי חוק לישראל הוא משפט לאלוקי יעקב. מה שנראה לנו כחוק, בסופו של דבר התברר שזה משפט. כן? אז זה נכון לאורך כל הדורות. כן? אבל זה בעקדת יצחק וקטן התברר מה שנראה כחוק. כן? כתוב בזה, בחזל כתוב, שלא אמרתי לך שתקים אותו, אמרתי לו, אמרתי לך, קהלי הוא שם לעולם. אבל זה לא הבין מיד, כן? אז מה שהיה מוגדר כחוק, בסופו של דבר התברר שזה משפט, כן? וזה היסוד הגדול. אז הבאתי את הרב אשכנזי הבאתי, ואת הרבים הבאתי, כן? ואת החזון מלאדון הבאתי, והוא יצא לו ידי חובה. לא, זה כבר...